סיכום של דברים שלמדנו, הנושא של תרומות ומעשרות, והחלק השני של השיעור נעסוק בהבנת הנוסח, מה אומרים בנוסח. משום מה, הרבה אנשים מתקשים בהבנת הנוסח, וכיוון שצריכים להבין מה שאומרים בנוסח, האמירה של הנוסח היא מאוד מאוד חשובה. כשאני אומר את נוסח הפרשת תרומות ומעשרות, זה לא קריאת תהילים. קריאת תהילים, יש לזה סגולה, אבל הם לא מבינים. כמו שגם אורי זוהר, ברית יצחק או בחנוכת הבית, רוב האנשים שקוראים את הזוהר, כבר לא מבינים מה קורה, אבל יש סגולה גם בקריאת הזוהר או בקריאת התהילים, גם אם אנחנו לא מבינים. אבל פה יש חשיבות גדולה מאוד להבין. מי שלא מבין את מה שהוא אומר, ייתכן מאוד שהוא לא מפריש. זה לא תפילה שמפרישים תרומות ומעשרות, לא מתפללים פה שום דבר, אומרים פה, קובעים פה דברים מאוד חשובים. אז לכן צריך מאוד מאוד להבין את הנוסח, וזה השלב השני של השיעור שלנו, שאנחנו נבין את הנוסח, מה אנחנו אומרים. אז עכשיו, קודם כל, אנחנו, יש לכם טבלה, בטבלה שמונחת פה, מי שלא לקח, בטבלה אנחנו, אני בעצם סיכמתי, אנחנו נעשה את הטבלה, אני אוסיף טיפה, ותוכלו להוסיף טיפה ב... הטפים שלפניכם, יש מאחורות הטבלה. אני הוספתי וסיכמתי שם בטבלה הזאת מה קורה על כל מתנה ומתנה שאנחנו נותנים. אז אנחנו נתחיל, המתנה זה תרומה גדולה. המתנה הראשון, מתנה הראשונה זה תרומה גדולה. התרומה הגדולה, כמו שאני אמרנו, את הגדולה אנחנו נשים במרכאות, כי זו המתנה הקטנה ביותר שאנחנו בעצם מפרישים. בעצם מהתורה אין שיעור, מהתורה זה התורה כלשהו, מהתורה. יכול להיות שזה לא בדיוק הסדר. מהתורה כלשהו, מפרישים מהתורה כלשהו, אפילו, כמו שכתוב, אפילו חיטה אחת פותרת את כל הכלים, את כל הערימה. כן? אז מהתורה אין שיעור, חכמים קבעו, עין יפה ועין מחכמים, יש לנו עין יפה, עין בינונית, זה 1/50, שזה בעצם 2%, 2% מכלל הפירות. אני כתבתי עין בינונית, אבל תזכרו שיש גם עין רעה וגם עין טובה, עין טובה זה 1/40, עין רעה זה 1/60, חכמים קבעו שיעור, כמה נותנים תרומה גדולה. כן? אז זה מהתורה, זה מדרבנן, ואם אתם תסתכלו, קודם כל יש לנו, האם זה קודש, מי נותן למי? אז תרומה גדולה, מי נותן למי? מי למי? נכון, כתוב לכם את זה. זה בעלים לכהן, וזה קודש. אם זה קודש, אנחנו אסור לנו לאכול את זה. אסור לנו לאכול את זה היום, זה המשמעות, מה שכתוב לכם שם, שזה קודש. אסור לנו, אסור לאכול את זה. כיוון שאסור לנו לאכול את זה, מה עושים היום? היום, מי יודע מה עושים? אתם זוכרים? נכון, היום כמה מפרישים היום? מפרישים כלשהו? היום. יפה. למה זורקים? למה זורקים? כי אי אפשר לאכול. כהן יכול לאכול? לא, למה כהן לא יכול לאכול? כי זה קודש, הוא צריך להיות טהור. נכון? גם, בדרך כלל גם כיוון שהפירות, גם האדם תמי נגע בהם, הרבה פעמים גם הפירות טמאים, או בכל מקרה כהן לא יכול לאכול את זה. לכן אנחנו זורקים. למה מפרישים כלשהו אחרי שחכמים קבעו שתת 1/50? כיוון שזה לא הולך לכהן, אז ממילא אנחנו חוזרים לדין תורה, לכן מפרישים כלשהו. הבנו? כולם הבינו את זה? אפשר לזיז את ה... זה יהיה, תזיז את הבמה שלי. ואז יש לנו במה, תזיז את זה. בעיה עם ה... בסדר. כי הם לא רואים. טוב, זו תרומה גדולה. שאלות? חשוב מאוד שלפני שאנחנו נראה, נבין את הנוסח, כל אחד יבין בדיוק את הטבלה הזאת. זאת אומרת שהטבלה תהיה מובנת. נמשיך הלאה. המתנה השנייה זה מעשר ראשון. למה קוראים לזה מעשר ראשון? כי יש עוד מעשר. יש לנו אחר כך מעשר שני. זאת אומרת, שאנחנו, זה המעשר הראשון, שנותנים, כי אחר כך יש לנו גם מעשר שני. מי נותן למי דרך אגב? הבעלים
הבעלים הלוי, וזה קודש החולין, זה חולין. יפה. עכשיו, כמה צריך לתת? 1 חלקי 10. 1 חלקי 10 מהפירות, זה המון. זאת אומרת, עשירית מהפירות, מעשר, עשירית כשמו כן הוא. ופה אין לנו דרבנן, דאורייתא, פה התורה אומרת, צריך לתת עשירית ללוי. הלוי היה מקבל עשירית מהפירות. זה המון. לא, אני לא חייב לתת את זה דווקא ללוי אחד, אני יכול לתת את זה לכמה וכמה לוי, לא משנה, אבל עשירית מהפירות שלי, אני צריך לתת ללוי. אבל, והלוי אוכל את זה, וזה חולין. כלומר, גם לוי טמא יכול לאכול את מעשר ראשון. הלוי יכול למכור את זה. יכול למכור את זה גם לי, בתור בעלים, יכול למכור את זה למי שהוא רוצה. זה רכוש הלוי. מה עושים היום? מה? אוכלים את זה, למה אוכלים את זה? אפשר לאכול את זה, חולים. מפרישים, ובדרך כלל לא נותנים. למה לא נותנים? המוציא מחברו. עליו הראיה, מה זאת אומרת המוציא מחברו? מי פה לוי? כן, איך אתה יודע שאתה לוי? אמרו לי. אמרו לך, מי אמר לך? אבא שלי. ומי אמר לאבא שלך? אבא שלו. אבא שלו, זאת אומרת, אבל אני יכול להגיד לך שאולי אין לך בעצם חזקה היום שאתם לוויים, החזקה היא בעצם מאב לבן, אב לבן, וכל החזקה מסתכמת בכך שמה? שאתה עלית השני לתורה. זה בכלל, זאת אומרת, אין לך משמעות אמיתית לחזקה הזאת, לחזקה האמיתית הזאת, בגלל שעם ישראל בעצם הפסיקה עבודת בית המקדש, והיה ערבוב בין השבטים, היה ערבוב, היה גלות, בעצם אין פה חזקה אמיתית, ולכן אני יכול להגיד הלוי, המוציא מחברו עליו הראיה. דרך אגב, יש הרבה אנשים שמקפידים כן לתת מעשר ראשון ללוי, נותנים משהו. כיוון שאומרים, אומרים ככה, אם אתה לוי, נתתי לך. אם אתה לא לוי, קיבלת ממני מתנה. זה רצוי לעשות ככה, החזון איש אומר לא לעשות ככה. החזון איש אומר לא לעשות ככה כדי לא לקבוע בוודאות שמישהו לוי, מה אני נותן. אבל הרבה הרבה אנשים מקפידים לתת ללוויים. דרך אגב, היום אפשר לתת אחרי שהלוויים קצת פשפשו ולא עלו בעליית עזרה, אז היום נותנים עזרה תיקן שאפשר לתת גם לכהן. את המעשה הראשון אפשר לתת גם לכהן. אני יכול להגיד לך, אני רב שנקבע רמת הגולן, שאנחנו מפרישים תרומות ומעשרות, אנחנו נותנים מעשה ראשון, או נותנים משהו ממעשה ראשון ללוויים ולכהנים. שהם עובדי היקב, הם מקבלים כמה מזי יין, כן, כחלק מהנתינה. אנחנו רוצים לתת. דרך אגב, יש לנו את הצורך להפריש, אנחנו מפרישים, אם לא נותנים. מישהו אולי חושב קדימה ויגיד לי, אם אנחנו בעצם לא נותנים, אז למה אנחנו מפרישים? תרומה גדולה. יפה, כי אנחנו חייבים להפריש, כיוון שאם אנחנו לא נפריש, אנחנו לא יכולים לתת את התרומת מעשר, שתרומת מעשר הוא קודש ואסור לנו לאכול אותו. עכשיו, אם אני לא מפריש את המעשר ראשון, אז עדיין הפירות הן תבל. אני חייב להפריש, אני אומר, זה מעשר ראשון, ומתוך המעשר ראשון אני מפריש את התרומת מעשר. לכן, אף על פי שאני לא נותן, בדרך כלל לא נותנים את המעשר ראשון, אני חייב להפריש אותו. זה מובן לכולם? כן. צריך לעשות את זה מעשר או רק להגיד, כאילו, להחליט שזה... מה זאת אומרת לעסוק מעשר, רק להחליט? נערים את זה? לא, קודם כל, מה שאתה אומר, וזה מה שאמרתי בהתחלה, אולי אתה לא היית בתחילת השיעור, אמרתי, האמירה פה היא הקובעת. זאת אומרת, דוגמה, אם אתה עכשיו לוקח חתיכת חלה מהבצק, ואתה אומר, זה חלה, ברגע שאמרת, זה חלה, גם אם לא בירכת, אז החלה הזאת עכשיו אסור לך לאכול אותה מצד אחד, אם תאכל אותה, תעבור על איסור חמור, ומצד שני, תיקנת את כל הבצק האחר. שים לב מה הכוח שיש לנו באמירה, אותו דבר גם פה. ברגע שאתה אומר זה מעשר, אז מתוכו אתה יכול להוציא את התרומת מעשר. האמירה פה היא המעשה בעצם, אתה מבין? יפה, אחר כך כן. לא נותנים את זה ושמים, כאילו מה עושים את זה? מה עושים את זה? אוכלים. אוכלים? כן. אבל אני בטוח לא לוויתי. נכון. אז מה אם אתה לא לוי? מי מה שעשו לך לאכול מעשר ראשון? מותר לך. פספסת אותה נתינה. לא נתן. כי למה לא נתן? כי הם רוצים לך תורה עליו הראיה. אבל מותר לך לאכול את זה. חוץ מזה, אני לא בטוח שאתה לא לוי. כמו שהוא בטוח שהוא לוי, וגם אמרת לך שהוא לא בטוח, גם אתה לא בטוח שאתה לא לוי. אולי אתה כן לוי. אי אפשר לדעת. טוב,
הלאה, אנחנו עכשיו תרומת מעשר. תרומת מעשר, מי נותן למי? מי נותן למי? הלוי ומי? לכהן. אבל היום שהלוי לא מקבל, אם הלוי היום לא קיבל את הפירות שלו, ממילא מי צריך לתת את תרומת מעשר? הבעלים, מי שיש לו את המעשר. נכון? מה זה? קודש או חולין? קודש. זאת אומרת שאסור לנו לאכול את זה. אז כמה זה בכלל הפירות? זה 1 חלקי 100. 1 חלקי 100, אם זה מעשר מן המעשר, נכון. 1 חלקי 100 מכלל הפירות. מה עושים היום? מוציאים וזורקים. למה זורקים? כי אי אפשר לאכול, כי זה קודש. הבנו? כן. זה חייב להיות מהמעשר ראשון? כן. זה חייב להיות מתוך המעשר ראשון. מובן? כל זה, יש לנו עוד מעשר אחד. ומה הוא? מעשר? מעשר שני. או? מעשר עני. זה מתחלף. השנה, השנה שמתחילה עכשיו, התחילה אחרי ראש שנה, היא שנת מעשר? מעשר? שני. נכון? שנה חמישית בשמיטה, שנת מעשר שני. מעשר שני, כמה מהפירות בכלל הפירות צריך לתת מעשר שני? מעשר, ממה שנשאר. ממה שנשאר, כמה נשאר? אם היה לי 100, כמה נשאר? 90, נכון? כמעט 90, כי 10 נתתי ללוי, נכון? אז זה בעצם צריך לתת מעשר ממה שנשאר. זה בערך 9% מהפירות. כי יש לי גם את התרומה, אז זה קצת פחות מ-9%. ממה שנשאר, אחרי שהפרשתי את התרומה, ואחרי שהוצאתי את המעשר ראשון, כן, אז יש לי פה, בעצם נשאר לי פה 9% מהפירות, נשאר לי פה בעצם רק 90 מתוך המאה, נכון? ואני צריך לתת מעשר מתוך זה, נכון? זה עשירית, עשירית ממה שנשאר, בסדר? מעשר. מה עושים עם זה? מה עושים עם מעשר שני? עובדים אותו בירושלים. צריכים לאכול אותו בירושלים. בטהרה. היום אפשר? לא. אי אפשר. אז מה עושים היום? עובדים את הדין. מחללים, ראשון לחלל, להוציא, להפוך את הקדושה, מחללים על מה? כסף. על כסף. כמה כסף? על פרוטה. אני רק אסביר את זה משהו. בעצם פעם, שהיה בית המקדש, היו צריכים לקחת את המעשר שני לירושלים ולאכול אותו בירושלים בטהרה. הרעיון שדיברנו עליו, אחד השיעורים כבר דיברנו עליו, הרעיון הוא שהתורה רוצה שאתה ייקח את המעשר לירושלים, יתחבר למה שהיו, לקדושה של ירושלים, לא רק הוא וכל משפחתו, היו עולים לרגל, היו מביאים את הכסף, היו קונים קורבנות, היו עושים סעודות גדולות, אנשים היו נשארים בירושלים. בעצם המעשר שני זה איזושהי תוכנית חיסכון, שהתורה אומרת לך, קח 9% מהפירות שלך, שמור אותה בצד, תעלה לירושלים, תקנה קורבנות, תאכל, תתחבר למקום שישב בך. אם אדם גר רחוק מירושלים והדרך רחוקה והוא לא יכול לקחת את כל הפירות שיש לו כי יברכך השם אלוקיך, יש לו הרבה פירות, התורה אומרת שמה? שמותר ונתת בכסף וצרת הכסף בידיך, זאת אומרת מותר לפדות את הפירות בכסף, לוקחים את הכסף לירושלים, בירושלים קונים עם הכסף. הרעיון של התורה היא לקחת את הפירות ממש לירושלים. אבל כיוון שאדם רחוק, גר רחוק, אז התורה בעצמה כותבת שאתה גר רחוק, אתה יכול לפדות. לפדות את הפירות על כסף, ולקחת את הכסף לירושלים. בסדר? יופי. אז עכשיו, שאתה, בזמן שהיה בית המקדש, היה לך פירות ששווים 100, היית צריך לפדות אותם על כמה? על 100. ולקחת 100 לירושלים. אבל יש הלכה שאומרת שמי שפודה 100 בשווי של פרוטה, הפירות מחוללים. אומנם הוא עשה משהו שהוא לא טוב, אבל הפירות מחוללים. כלומר, אם יש לי פירות ששווים 100 ופדיתי אותם על פרוטה, החילול תפס. הפירות יצאו לחולין, הפרוטה נהיית קודש, אבל לא עשיתי טוב, כי אני בעצם כאילו גזלתי מהמעשר השני. היום ככה עושים. היום מחללים שווה 100 על פרוטה. למה? למה היום עושים ככה? כי אין לי מה לעשות עם הפרוטה הזאת גם. אין לי מה לעשות עם הכסף. אם אני אחלל מעשר שני, נגיד על 1,000,000 שקל,
מה אני אעשה עם המיליון שקל האלה? יש לי מה לעשות איתם? המיליון שקל הם, הם, הם קדושים. אין לי מה לעשות עם הכסף הזה. כי צריך לאכול, לקחת את הכסף הזה, לעלות לירושלים, בזמן שבית המקדש קיים, לקנות קורבנות, לקנות דברים שהם אוכל בירושלים, אבל בזמן שבית המקדש קיים, היום אין מה לעשות עם הכסף. לכן היום אנחנו מחללים שווה 100 על פרוטה. שווה מיליון מחללים על פרוטה. בבית הריזה הגדול, שיש לי פירות, המון המון פירות, אתה יודע מה זה 9% מהפירות, זה שווה מיליונים. אני מחלל את זה על פרוטה אחת. הבנו? זאת אומרת, זה כמעט אותו רעיון כמו התרומה הגדולה, שהייתי צריך לתת בעצם 2% לכהן, עין בינונית, ובסוף אני לוקח משהו וזורק אותו. למה? כי אין לי מה לעשות עם זה. יש בחפירות שפה בגולן מצאו, בבתי כנסת, מצאו מצבורים של, של מטבעות, של כסף. וחלק מהחוקרים טוענים שהם משערים כמובן הכל בהשערה, שהכסף הזה היה כסף של מעשר שני, שבעצם אנשים לא היה להם מה לעשות איתו, אז הם שמו אותו שם, גנזו אותו בתוך בית כנסת. כלומר, הכסף, אם יש לה כסף של מעשר שני, אתה חייב לקחת אותו לירושלים ולקנות אוכל בירושלים, מתי שבית המקדש קיים. לכן אין טעם היום, אין טעם היום לחלל את השווי של הפירות על שוויים האמיתי. לכן מחללים שווה מנה על פרוטה. מובן? אנחנו נדבר בהמשך, אם יהיה לנו זמן, איך עושים את החילול של המעשר שני. כלומר, יש שתי אפשרויות. כל אחד, האפשרות הכי פשוטה, אולי זה יהיה שיעור בפני עצמו, הנושא של מה שנקרא פרוטה חמורה, אבל לא משנה, הדרך הכי פשוטה זה לקחת פרוטה, לקחת מטבע של שקל. במטבע של שקל יש כמה פרוטות. תסתכלו באינטרנט כמה שווה היום פרוטה. זה בערך 15 אגורות. אז במטבע של שקל יש כמה פרוטות, ואני יכול לחלל את ה... פירות על מטבע של שקל, כמה פעמים? אני יכול לחלל על שקל, כמה פעמים? נגיד 8-7 פעמים. את המטבע הזה אני שומר בבית, בתוך איזשהו מקום, קופסת גפורים אולי, לרשום שם מעשר שני, והמטבע הזה בעצם יכולה לשמש אותי עד שהיא מתמלאת. ברגע שהיא מתמלאת, מה עושים עם המטבע שמתמלאת? ברגע שהמטבע הזאת מתמלאת, אני יכול לחלל את כל הפרוטות שיש שם על פרוטה ומטבע אחרת. אז בעצם אני יכול לקחת מראש שתי מטבעות ולהגיד, ברגע אני מחלל על מטבע ימנית, ברגע שהמטבע הימנית מתמלאת, הרי היא מתחללת, הרי כל קדושת המטבע פה, שיש פה בעצם נגיד 7 פרוטות, מתחלל על פרוטה במטבע השמאלית, וחוזר חלילה, שהמטבע השמאלית מתמלאת, אז זה מתחלל על המטבע הימנית. ככה בעצם עם שתי מטבעות אפשר לחלל מעשר שני, הלוך ושוב בעצם, עד זמן ביאור המעשר. מה זה ביאור המעשר? זה בפני עצמו, זה שיעור בפני עצמו. עכשיו, גם לגבי מעשר שני, יש מושג שנקרא פרוטה חמורה, לא נכנס לזה עכשיו, זה נושא בפני עצמו. מה זה פרוטה חמורה? יש היום בהרבה, יש כל מיני, איך זה נקרא, מכונים שעוסקים במצוות תלויות בארץ. אחד מהמכונים האלה זה הפעם מכפר דרום, מכון תורה בארץ. יש להם מה שנקרא קרן המעשרות. אדם יכול לעשות לעצמו מינוי בקרן המעשרות. תמורת כמה עשרות שקלים בודדים, אדם תלפן אליהם, אומר, אני רוצה לעשות מינוי על קרן המעשרות. אז אתה לא משלם להם, זה גם תרומה, אתה משלם להם איזשהו סכום מסוים, אני חושב 30 שקל או משהו כזה, ואתה מקבל במשך שנה מינוי בקרן המעשרות. זאת אומרת שהם דואגים שיהיה על שמך מטבע שם, בתוך קרן המעשרות, שתמיד תוכל לחלל על המטבע הזאת את המעשר שני שלך. רצו לעשות את זה. כי תמיד יוצא לנו, תמיד, ברוב, להרבה מהאנשים יוצא מדי פעם להפריש תרומות ומעשרות, אז פשוט רצוי שבמקום לשמור את המטבע בבית, ויש בעיה עם המטבע בבית, הרבה פעמים היא הולכת לאיבוד, וגם יש מה שנקרא, המושג שנקרא פרוטה חמורה, לא נדבר על זה עכשיו אמרתי, לכן רצוי לעשות את ה... את הפתרון הזה של קרן המעשרות. הפתרון של קרן המעשרות, זאת אומרת שבאותו מכון תורני שעוסק במצוות תלויות בארץ, יש קרן ששם הם מחזיקים בשבילי את הפרוטה המיועדת לחילול לבניון מעשר שני. שאלות? לא. אז עכשיו, בזמן שנותר לנו, בואו נעבור רגע על הדף השני, שמודד לכם, ובואו ננסה להבין את נוסח ההפרשה
זה כל כך פשוט, ואנשים כל כך מסתבכים על זה, זה פשוט אני אף לא רוצה להבין למה אנשים כל כך מסתבכים בנוסח ההפרשה. טוב, יש לי סל פירות, סל פירות, תפוזים, כתבתי תפוזים, סל הפירות. אני עכשיו רוצה להפריש תרומות ומעשרות מהתפוזים האלו, הכנסתי אותם הביתה, אני רוצה להפריש בהם תרומות ומעשרות. כמה אני אשים בצד? כמה אני אקח מתוך הפירות האלו, כמה אני אשים פה בצד כדי להפריש תרומות ומעשרות? לא כולם ביחד, אחד אחד. טיפה יותר מעשירית. טיפה יותר מעשירית. מה? 11%, אתה יודע מה זה 11%? 11% זה עשירית מהפירות, זה המון המון. מאית. אני שם בצד מאית, לא עשירית. אני שם קצת יותר ממאית, קצת יותר. עכשיו אם אני אשים הרבה יותר, זה גם יתפוס. לא משנה, רק מה שחשוב לי, שלא יהיה פחות. יש לי פה תפוזים, יש לי פה נגיד 90 תפוזים, שמתי תפוז אחד. אז התפוז אחד זה יותר ממאית, בסדר. יש לי פה עגבניות, אני יודע, לקחתי עגבניה, אני יכול לסגר, בעצם הייתי יכול לקחת גם חצי עגבניה. מה שחשוב שיש לי פה, ושאני שם בצד, יותר מאחד ממאה. הבנו? זה הפריש ששמתי בצד, יש לי פה נגיד 90 פירות או לא משנה, פה יש לי 1 חלקי 100 תוצאה. זה מובן? יפה, עכשיו אני, אם הפירות האלה הם טבל ודאי, טבל, נספר את המושג, טבל זה פירות שאני ודאי לא אפריש עם התרומות המעשרות, אז אני פותח את האמירה שלי, תעזב בברכה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש תרומות ומעשרות. בריחתי. ועכשיו אני אומר, האמירה היא מאוד חשובה. אני אומר, מה האחד, הקצת יותר מהמאית שיש פה, משהו יותר מהאחד ממאה מהפירות ששמתי פה בצד, הרי הוא תרומה גדולה בצפונו. פה צפון, נגיד שזה קצת יותר מהאחד ממאה, זה תרומה גדולה. כמה? אמרתי, כמה שיותר מאחד ממאה, אז כמה נשאר לי פה? אחד ממאה. כי אמרתי, כל משהו יותר מאחד ממאה, הוא הפך להיות תרומה גדולה. אז כמה נשאר לי פה? בדיוק אחד ממאה מהפירות פה. אני לא חייב לשקול, אני אמרתי פה. אני אומר, משהו יותר מאחד ממאה, הרי זה תרומה גדולה בצפונו. מישהו, הבנתם את המשפט הזה? כן. זהו. זה יכול להיות קצת יותר, תלוי כמה שמתי פה בצד. המשהו יותר מאחד ממאה זה תלוי כמה שמתי בצד. אם שמתי הרבה יותר, אז יכול להיות ששמתי, אז יהיה יותר גדול. אם שמתי קצת יותר מאחד ממאה, אז משהו, כל משהו יותר מאחד ממאה, הרי הוא תרומה גדולה מצפונו. כן? האחד ממאה אמור להיות אחרי ההפרשה של התרומה הגדולה, לא? לא? נשאר לי פה אחד ממאה. אחד ממאה, מכלל הפירות? כן. שהוא לפני ההפרשה? כן. אני שמתי, אני לקחתי, יש לי פה ארגז פירות, לקחתי פרי אחד, שמתי אותו בצד, ואני יודע שהפרי הזה הוא יותר מאחד ממאה. כמה יותר מאחד ממאה? גרם, 4 גרם, 10 גרם, לא אכפת לי. כי אני עכשיו אומר, כל מה שהוא יותר מאחד ממאה, הרי הוא תרומה גדולה בצפונו. נשאר לי כאן אחד ממאה בדיוק. הבנו? עכשיו אני אומר, האחד ממאה שנשאר, אני ממשיך לומר, האחד ממאה שנשאר כאן, עם עוד 9 חלקי 100 בצד העליון של הפירות, הרי הוא מה? מעשר ראשון. הרי הוא מעשר ראשון. קבעתי מקום, זה ועוד 9 חלקים כמוהו בחלק העליון של הפירות, זה מעשר ראשון. עכשיו, אם היינו עוצרים פה, הייתי שואל אותך, איפה המעשר ראשון? חלק העליון, וזה, זה מעשר ראשון. ואז אני אומר, ממשיך לומר, האחד ממאה
שנמצא בצד שעשיתיו מעשר ראשון, מה הוא? תרומת מעשר. מאוד פשוט. שימו לב, בשלושה משפטים, שימו לב מה אמרתי. בשלושה משפטים בעצם אני אפרש לי גם תרומה גדולה, גם מעשר ראשון וגם תרומת מעשר. הבנו? עכשיו, האמירה היא מה שחשובה פה. יש פה אמירה, אני קובע, אני אומר, והאמירה הזאת היא בעצם המעשה. אני אומר, מה שיותר מהאחד ממאה מהפרי שנמצא בצד, הרי זה תרומה גדולה. האחד ממאה ועוד תשעה חלקים כמוהו בצד העליון של הפירות, הרי זה מעשה ראשון. והאחד ממאה שהוא היה חלק מהמעשה ראשון, הרי הוא תרומת מעשר. הבנו? מה נשאר? מעשר שני. אני אומר, עוד תשע חלקי מאה בצד התחתון של הפירות, עוד תשע חלקי מאה, כי לא צריך, כי זה כבר אמרנו מה שנשאר, נכון? עוד תשע חלקי מאה, מעשר. עכשיו יש לי מעשר שני. מעשר שני נמצא בחלק התחתון של הפירות. מעשר ראשון נמצא בחלק העליון. יש לי בעיה עם מעשר ראשון? לא, אני יכול לאכול אותו. מעשר שני נמצא בחלק התחתון. אבל אותו אני לא יכול לאכול. כדי שאני אוכל לאכול, מה אני צריך לעשות? לחלל אותו. ואז אני אומר עוד ברכה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשת וציוונה על חילול מעשר שני. ואני אומר, מעשר שני זה, המעשר שני שנמצא פה בחלק התחתון, הוא וחומשו, כי יש כלל שאם אנחנו מחללים מעשר שני צריך להוסיף חומש, הוא וחומשו מחולל על פרוטה שיש לי לחילול מעשר שני. ואז בעצם את המעשר שני הזה שהוא קדוש, חיללתי אותו, הפכתי אותו לחולין, ובעצם הקדושה שלו הפכה להיות איפה? בפרוטה. ובא לציון גואל, הפירות האלו עכשיו יכולים לאכול אותם לסורבן. על ידי זה שאני בעצם אמרתי ארבע משפטים. לא ברכתי פה, כלומר, עשיתי פה שתי ברכות, אבל לא התפללתי, לא אמרתי תהילים, לא אמרתי פה שום כל מיני דברים נשגבים וכדומה, פשוט אמרתי כמה משפטים שהם בעצם תיקנו על ידי המשפטים הללו, תיקנתי את הפירות האלו לאכילה, העברתי את הקדושה של המעשר שלי למטבע, אני קבעתי איפה המעשר ראשון, הוצאתי מתוך המעשר ראשון את התרומת מעשר, הוצאתי את התרומה הגדולה, זהו. וזה, מה עושים עם זה? מה שיש פה, יש פה גם תרומה גדולה, גם תרומת מעשר, את זה עוטפים בניילון וזורקים. כמה סך הכל זורקים? קצת יותר מאחד במאה. עכשיו, בדרך כלל, כשהיו נותנים את המתנות האלו לכהן, היו נותנים את הפירות הכי טובים. היום, שאני כבר ממעילי זורק את זה, אני לא נותן את הפירות הכי טובים, אני יכול לקחת גם בררה, לקחת את העגבניה, אבל מידה אחת שהיא תהיה ראויה לאכילה. היום בבתי האריזה, רוב בתי האריזה בעצם מפרישים תרומות ומעשרות אחרי המיון, אחרי שהם ממיינים ומוציאים את כל הבררה, זה לא ראוי לאכילה, יש בררה מצוינת, אבל זה עדיין לא בשביל שיווק. לכן בעצם אין בעיה לשכנע בעל בית אריזה להפריש תרומות ומעשרות. כי יש לו, הוא יכול לתת לך הרבה יותר מאחד חלקי מאה, כי מה שמוציאים זה הרבה יותר מאחד חלקי מאה. אז הוא אומר, בסדר, אתן לך כמה אתה צריך, שני חלקי מאה, ארבע חלקי מאה, אתן לך, כי יש הרבה בררה. את הבררה אין לו מה לעשות, הוא ממילא זורק אותה. לפעמים הוא לוקח אותה לתעשייה או משהו כזה, אבל בדרך כלל אין לו שום בעיה בדבר הזה. זה לגבי הפרשת מעשר שני. לגבי שנים שצריך להפריש מעשר עני, כאן כבר צריך לתת לעני סכום כסף. זה כבר עוד נקודה, איך מפרישים מעשר עני בימינו. כן. המטבע שחיללת אותו, אתה חייב לשים אותו במקום נפרד ולא להשתמש בו, או שאתה יכול לשים אותו לצדקה? לא, אתה חייב לשים אותו במקום נפרד ולא להשתמש בו. כי זה לא צדקה. זה מטבע שיש בו קדושת מעשר שני. אסור לך להשתמש בו. מה שאתה יכול לעשות, אם אתה מפחד, אתה יכול לחלל את הפרוטה שיש במטבע על כפית סוכר ולזרוק את הכפית סוכר. אבל בדרך כלל כדאי לשמור מי שיוצא לו להפריש תרומות ומעשרות. אז כמו שאמרתי,
הדרך הכי טובה, לא רוצה להסתבך עם מטבע שנמצא באיזשהו מקום, כן יודע, לא יודע, לעשות מינוי, הקרן למעשרות, 30 שקל, מטלפים טלפון אחד, יש לכם מינוי, הקרן למעשרות, אין שום בעיה, אתם יכולים לחלל למשך כל השנה, זה לא לא כל השנה, כל שנה צריך לחדש את זה מחדש, אבל זה מינוי בקרן המעשרות, אתם מקבלים עם גם בפה הסבר, בדרך כלל על כל התורות ומעשרות, וזה גם תרומה למכון, למכון, אחד המכונים שאתם בוחרים ללכת, יש מכון תורה בארץ, יש מכון לחקר חבלות על פי ההלכה, יש מכון, מכון של, אני יודע שזה נקרא שם, לא משנה, יש כמה מכונים תורניים שעוסקים במצוות להיות בארץ, של, שיש להם את הקרן המעשרות הזה. וזה הכי טוב, אבל מי שיש לו איזושהי בעיה עם קרן המעשרות הזאת, אין לו, לא תדפן או לא זה, אפשר לקחת מטבע, מטבע של חצי שקל אפשר לפנות עליו שלוש פעמים. מטבע של שקל, כמו שאמרתי יותר. ואפשר לקחת שתי מטבעות ולעשות חוזר חלילה. לשים אותה בתוך קופסת גפורים, לעטוף אותה בניילון, לכתוב על זה מעשר שני, מטבע מעשר שני, ובככה בעצם אתה שומר את המטבע אצלך, עד מתי שאתה צריך, עד זמן ביאור המעשר. שאלות על הנוסח, הבנתם את הנוסח? זה מה שכתוב לכם פה, הנוסח הזה זה מה שכתוב לכם פה, ובעצם באמירה הזאת אתה צריך להבין מה שאומרים. יש שם החזון איש כתוב שאם אדם לא מבין, היה בשיעור ולא הצליח להבין. לא הצליח להבין את הנוסח, לא הצליח להבין. והוא אומר, כשהוא מפריש תרומות ומעשרות, הוא אומר, הרי זה תרומות ומעשרות כמו שכתוב בסידור. ככה הוא אומר, יש, כתבו אומרים שבשם החזון איש, שבדיעבד גדול זה מועיל. יש פיקפקו על זה. כי מה זה כמו שכתוב בסידור? אתה צריך להבין מה שאתה אומר. הרבה, יש הרבה משגיחים, אפילו משגיחים ש... שעוסקים בתרומות ומעשרות, שבאים לשאול אותם שאלות, הם לא מבינים מה הם אומרים. האמירה הפשוטה ביותר, מה עשית עכשיו? מה עשית? מה הפרשת? מה? למה לא מבין? למה זה כל כך קשה? כי כאילו, אתה אומר פה אמירה ואתה לא עושה שום מעשה, ואתה בעצם, על ידי האמירה אתה אומר, פה זה ככה ופה זה ככה, יש פה כאילו חשיבה, אתה חושב על הפירות האלו ואתה אומר ככה, אבל אם תסתדרו טיפה לשנות את הפיוז בראש ולראות מה אנחנו אומרים, זה כל כך פשוט ההפרשה הזאת. והאמירה הזאת היא כל כך פשוטה, ואפשר לזכור את זה בעל פה, לא צריך ל... אפשר להחזיק בתחילת הדף כדי לא להתבלבל, זה מאוד חשוב לא להתבלבל פה, כי יש סדר, אסור להפריש מעשר ראשון לפני תרומה גדולה, ולא מפרישים תרומת מעשר לפני שהפרשנו את המעשר ראשון, וגם חשוב לנו להגיד איפה המעשר ראשון, שהוא נמצא למעלה, נמצא בצפון, לא משנה, אפשר להגדיר, אבל חשוב להגדיר איפה הוא. גם כמו שאני מפריש את התרומה הגדולה, צריך לדעת איפה התרומה הגדולה, נמצאת בצפונו, נמצאת בחלק העליון, לא משנה, צריך להגיד איפה היא נמצאת. בסדר, לגבי המעשר, אני לא מדבר על זה עכשיו, כי עד שנה הבאה עם אלה, לא יודע אם תזכרו איך מפרישים מעשר אני, זה שיעור בפני עצמו, איך מפרישים מעשר אני, איך לומדים, איך מקיימים את המצווה הזאת. להבדיל מכל התרומות ומעשרות שאנחנו עשינו פה בעצם, אנחנו בעצם הפרשנו תרומות ומעשרות, תיקנו את הפירות, אבל לא נתנו כלום. לא קיימנו את מצוות הנתינה, לא נתנו לכהן, לא נתנו ללוי, וגם את המעשר שני חיללנו על פרוטה. אז בעצם תיקנו את הפירות, אבל לא הפסד, לא נתנו שום דבר, לא קיימנו את מצוות הנתינה. למה? כי אנחנו לא יכולים. במעשר ראשון אפשר. אמרתי, אפשר ורצוי, אדם שיש לו פירות, לתת ללוי. להגיד לו, תשמע, אתה לוי, הנה, קח משהו מתוך המעשר ראשון שם. לקחת פירות, לא חייבים דווקא מתוך חלק הפירות, אפשר לתת פירות אחרים במקום. אפשר לקחת, אם יש לי סל של פירות שכתבתי מהעץ, לקחת, לא חייבים לקחת ללכת ללוי, להגיד לו, תשמע, הנה, אתה לוי, קח, זה המעשר שמגיע לך. לתת לו חלק מהמעשר, לא משנה, אבל לתת ללוי. אפשר, אבל רוב המקומות לא נותנים ללוי. אז אנחנו לא מקיימים את מצוות הנתינה. אנחנו מפרישים, מתקנים את הפירות, אבל לא מקיימים את מצוות הנתינה. אבל, מעשר עני, כן צריך לקיים את מצוות הנתינה, זה מעשר ששייך לעני. טוב, אז זה שיעור בפני עצמו, איך מקיימים את זה. עד השם שהיינו, פחות, אם סיכמנו באלול את נושא תורות ומעשרות, פחות או יותר, עזות השם, אחר כך, אחרי בין הזמנים, נעסוק בנושא נוסף של מצוות תורות בארץ, זה נושא של עורלה וחלה. חדומה, שכולנו כבר אחת עם הדבר.